שלום אדם. שלום. אתה נולדת בחבל דארפור בסודאן. שם מתרחש רצח עם כבר למעלה מעשור, נכון? כן, כבר 3 שנים הג'נוסייד ממשיך בלי הפרעה. אני ברחתי משם ב-2004, והיום אני מבקש מקלט בישראל. ומה אתה עושה היום בישראל? אני מורה, פעיל בקהילה הדארפורית בישראל וסופר. ואיך זה לחיות בגלות? זה קשה. בזמן שהמשפחה והחברים שלי מנסים לשרוד שם. הדבר היחיד שאני יכול לעשות כדי לעזור לכם זה לכתוב. אז פרסמת כבר 2 ספרים באנגלית, ואתה כבר עובד על ספר שלישי. על מה אתה כותב בספרים האלה? אני כותב כדי להסביר את הסיפור של העם שלי. אני רוצה שהעולם ידע הפשעים שהממשלה הסודנית עושה נגד אזרחים, וכדי שהמדינות החזקות במערב יפסיקו לסגור עיניים. אני כותב כדי לתעד את התרבות שלנו שבסכנה כאשר המילישה שורפת את הכפרים שלנו. והקמת את הפרויקט הזה כדי לתרגם את הספר הראשון שלך מאנגלית לעברית. אז למה כדאי לאנשים לתמוך בפרויקט התרגום של הספר? אנחנו בינתיים כאן בישראל ומחכים שהשלום יגיע למדינה שלנו, והזמן שאנחנו פה חשוב לנו שהישראלים ידעו מה אנחנו, ישמעו מה שקורה לעם שלנו וגם יקראו את התרבות שלנו. ושליש מהרווחים של הספר אתם תורמים לפרויקט חינוכי עבור ילדים דארפורים במחנות פליטים באפריקה, נכון? נכון. אני מקווה שאנשים ירצו לעזור ויקנו את הספר. תודה רבה אדם. תודה.